אם אתם מנהלי מוצר או פיתוח, אתם כבר יודעים שבשוק של היום הלקוחות מצפים ליותר. הם רוצים אפליקציה פשוטה וקלה. הם מצפים להפעיל את התוכנה ולהתחיל להשתמש בה. ולכן, כאשר אתם צריכים לשדרג את התוכנה שלכם, או לבנות אותה מאפס, חשוב שתבחרו את מומחה ה-UX הנכון. מומחה UX מקצועי ומנוסה יבין מהר את המוצר וצרכי המשתמשים שלכם, ויאפיין להם חוויית משתמש אופטימלית. בתהליך מתודולוגי נכון, הוא יקצר וייעל את הפינג פונג בין הפרודקט לדיבלופמנט, ויחליף את מסמכי הפיתוח האינסופיים בדמו, המראה מסכים שעובדים כמעט כמו ה-UI הסופי. הדמו יהווה בייסליין לפיתוח, למנהלי המוצר והשיווק, עוד לפני שנכתבה שורת קוד אחת. בנוסף למאפיין ה-UX, יש חשיבות למעצב חוויית המשתמש, שיכיר את הלוק אנד פיל השולט בשוק, וידע לעצב אפליקציה מושכת ומוכרת. שלום, אני עדי מזור קריו, אדריכלית UX עם ניסיון של מעל 17 שנים. מתוך היכרות עם הצרכים שלכם, הקמתי את חברת Wizard UI and UX, שמספקת שירותי אפיון ועיצוב ממשק משתמש. המומחיות שלנו היא באפיון ממשק, ועל מנת לספק פתרון מלא, אנחנו עובדים עם מעצבים גרפיים מנוסים ועדכניים, שיתאימו לפרויקט, לסגנון ולתחום שלכם. יש לנו ניסיון רב בפרויקטים בתחומים מגוונים, כגון IT, Storage, Security, Consumer, Social, כמו גם בכל הפלטפורמות, דסקטופ, ווב, מובייל וגם מולטי פלטפורם. אספנו במשך השנים לקוחות מרוצים בחברות גדולות כגון אינטל וקונברס, וגם חברות קטנות יותר כגון ווייז, קומטאץ' וסטארט-אפים מבוססים. אז אם אתם חברה שלא תתפשר על ה-UX של המוצר שלה, מלאו פרטים כאן ונשמח לקבוע שיחת סקייפ. אולי תזכו להיות הלקוחות הבאים שלנו.